אנחנו רואים שהיה בעם ישראל תקופות וזמנים קשים שגדולי ישראל עמדו והסתכלו מה לעשות בכדי לשנות את המצב הקשה. הקדוש ברוך הוא כל דור מגלה עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, על פי ירידת הדורות הקדוש ברוך הוא מגלה. ובדור הזה השם גילה לנו את ספר דברים, ספר דברים. כמו שיושיהו המלך מצא את ספר דברים, שמה שכתוב שם 42 שנים לפני החורבן, ובני ישראל, שם יושיהו המלך לקח את כל עם ישראל שישובו אל השם והתחילו ללמוד ולהתחזק. בדור הזה ספר דברים, הכוח שלו כוח עצום שכל יהודי ובכל מקום חייב להגדיל ולהרחיב וללמוד ולחזק ולהתחזק ולהדפיס ספר דברים וללמוד את זה ולא להרפות מזה, ואהבתך תסיר ממנו לעולמים, וזה הדבר הראשון בילקוט שלנו לשנה הבאה.